והמרצה האחרון למושב הוא דוקטור אוריאל אפולוף. בבקשה. היי, תודה. חיפשתי כמה עותקים, אבל ללא ספק לא מספיק עותקים, אז אולי שניים לכל אחד. תראו איך אפשר לחלק את זה. תראו ככה, ואני מקווה שישאר אולי קצת גם לשורות האחרונות, אם לא, אז צר לי. אבל זה לא דבר קריטי, פשוט עיקרי הטקסט, גם של קיר הברזל וגם של המוסר של קיר הברזל. כן, כן, המאמר. צד אחד קיר הברזל, הצד השני המוסר של קיר הברזל. וגם לא בגרסה המלאה, אני הורדתי חלק מהפסקאות כדי להכניס את הכל בדף אחד. כן, מישהו כאן משהו יודע בעל פה. אני לא מומחה לז'בוטינסקי, אני צריך להקדים ולומר. אני בהחלט לא מומחה לא לאישיותו של ז'בוטינסקי, לא לפועלו וגם לא להגותו. הוא פשוט מאוד מאוד מסקרן אותי. כמי שעיקר אומנותו האקדמית לפחות, זה בהתחקות אחר המוסר הציבורי, והשתלשלותו גם במקרה הציוני, אבל גם באופן השוואתי. אני אגב יודע בדיוק מה ז'בוטינסקי היה אומר היום. אולי אני אגיד לכם אחר כך. אתם יודעים מה אני כן אגיד עכשיו? אני כן אגיד עכשיו גם כדי להיות טיפה פרובוקטיבי, אבל גם כדי to put it out there. אני לא חושב שז'בוטינסקי היום היה מצביע לליכוד, אני לא חושב שהוא היה מצביע למפלגות ימין בכלל, אני מניח שהוא היה מוצא את עצמו במרכז ובשמאל. יכול להיות שבהמשך אני אגיד... אולי אני טועה לגמרי. כמו שארי אמר, אין דרך לדעת. אני אנסה להיות פרובוקטיבי בעוד מובן אחד. הזכרנו פה את הרלוונטיות הרבה של זאב ז'בוטינסקי, ואני מניח שאת הרלוונטיות הזאת אפשר להעריך על סמך מה זה בעצם רלוונטיות, כן? ההיכרות שלנו עם דבר מסוים, עם אדם מסוים, ההבנה שלנו, והיישום, היישום, הלכה למעשה. אני תוהה על פי הפרמטרים הללו, עד כמה מבחינה אמפירית, לא נורמטיבית, עד כמה מבחינה אמפירית, ז'בוטינסקי אכן רלוונטי היום בציבור הישראלי. עדות אחת היא למשל, החתך הגילאי של האנשים המכובדים שיושבים כאן לפנינו. אני לא רואה פה הרבה סטודנטים, אני תוהה כמה סטודנטים כאן, בתוך מגדל השן היפה שלנו, מכירים את ז'בוטינסקי, מכירים את קיר הברזל. אני תוהה עד כמה חברי הכנסת, אפילו של תנועת הליכוד, מכירים לעומק במידה סבירה לפחות, את ז'בוטינסקי ואת הגותו, ספק רב בעיניי, ספק רב בעיניי אם זה המצב. זה מבחינה אמפירית. נורמטיבית, אני חושב שיש מקום. אני חושב שיש מקום להכיר ולהבין ואולי גם ליישם לא מעט מהרעיונות היפים של ז'בוטינסקי. אני הכנתי מצגת קלה שאני מקווה שתעבוד. אם לא תעבוד, אני מתנצל מראש, בואו ננסה. רגע, בואו נראה קודם שזה עובד. הנה, USB device not recognized. לסגור? ממש את ה... אוקיי, רדי. עידד. איירון וול. זה גם לא נורא שאיבדנו קצת זמן, כי אריה הקדמת בחלק מהדברים שהתכוונתי לעסוק בהם בהיבט של המוסר עצמו של קיר הברזל, ואני חושב שלא נצטרך לחסות את הבסיס הזה קודם. אוקיי, היה חיידד. זו הכותרת, ומוטי אמר לי, כשהוא ראה את הכותרת בלי ניקוד, אפשר לקרוא את זה גם המלט. זה נכון. הכוונה שלי כמובן המקורית הייתה המלט שבתוך הלבנים של קיר הברזל, שהוא מלט מוסרי ערכי בעיניי, אבל זה נכון שאפשר לקרוא את זה גם המלט, וזה מתפרץ לדלת די פתוחה, כי אני אקזיסטנציאליסט. שאלת הלהיות או לא להיות היא שאלה מהותית בעיניי, ואני רק רוצה אולי על קצה המזלג להסביר מניין אני בא, מבחינה פילוסופית. הרעיון המכונן של האקזיסטנציאליזם הוא החופש הרדיקלי של בני אדם. העובדה שבכל רגע ורגע, נתונה לנו הבחירה. יש לנו חופש להחליט אם לפנות ימינה או שמאלה. כל נתיב שאנחנו הולכים בו הוא בעצם במידה מסוימת צומת דרכים. וההכרעה היא שלנו. לעתים קרובות אבל, האקזיסטנציאליסטים ידגישו, בעיקר סארט, אבל גם אחרים.
לעתים קרובות, אבל אנחנו מפספסים את ההכרה הזאת. אנחנו לא מבינים שכל נתיב הוא גם צומת דרכים. אנחנו שוגים בסוג של הונאה עצמית, שהם כינו bad faith, תרגום קלוקל משהו אולי לעברית, הונאה עצמית שבה אנחנו מפקיעים מעצמנו את החופש. אנחנו אומרים שאין בחירה. אנחנו בעצם מדברים כאן על פטליזם, על מהותנות, על מחשבה שהעולם כולו נוהג בדרך מסוימת, ואנשים טבעם לפעול בדרך אחת ולא אחרת, וגם אנחנו כאלה. ואחת מהנקודות המרתקות בעיניי בפוליטיקה האקזיסטנציאליסטית, היא באיזה מידה אנחנו יכולים להתחקות אחר האופן שבו במרחב הציבורי, הפוליטי, החברתי, וגם לפעמים הכלכלי, אנחנו מתייחסים לפעמים כאל אירועים מסוימים, תהליכים מסוימים, כמובנים אליהם, כבלתי נמנעים. אנחנו חושבים במושגים של אין ברירה, אין דרך אחרת. ואני חושב שהדים לכך אפשר למצוא, במידה מסוימת גם במשנתו של ז'בוטינסקי, ונגיע לזה, אבל עוד יותר מכך, הרבה יותר מכך, אצל ממשיכי דרכו. וזו אחת לפחות בעיניי מהתופעות המדאיגות ביותר שאני רואה במרחב הציבורי. עכשיו, אני איש יחבל, אותי הביאו למחלקה למדעי המדינה עצמנו על הטיקט של היחבליסט, איש של יחסים בינלאומיים, גם פוליטיקה השוואתית ומחשבה פוליטית עליי להודות. ולכן חלק ממה שאני אנסה לעשות כאן זאת השוואה. השוואה שהיא גם במרחב, במרחב הגיאוגרפי אם תרצו והתודעתי, וגם בזמן, בזמן הציוני. נקודת הפתיחה שלי היא מה שנמצא כאן לפניכם. למטה אנחנו רואים ציור שמשקף מספר דניאל את הכתובת שעל הקיר אם תרצו. מנה מנה תקילו פריסין. מי שמכיר, דניאל נקרא בעצם לפרש את הכתובת הזאת שעל הקיר, והוא מודיע למלך בבל בלשצר ש... עתידו קצר ימים, וממלכת פרס עתידה לבוא במקומו. וכמובן שהכתובת על הקיר, לפחות במובן המקראי שלה, היא כתובת של ייאוש, של פחד, ממש אימה, וקטסטרופה שעתידה להתחולל בכל רגע. ואני חושב שיהיה מעניין לעסוק בכתובת על הקיר, כפי שהיא נתבשה על ידי ז'בוטינסקי, ואת התמונה מצד ימין אני מניח שכולם מזהים. לגבי צד שמאל, מישהו מזהה? ג'ורג' קנן. ג'ורג' קנן היה אחד מהדיפלומטים האמריקנים הבכירים ביותר, הוא היה שגריר, בין השאר הוא היה שגריר ארצות הברית בברית המועצות, והוא כתב את אחד מהמאמרים המכוננים, החשובים ביותר על המלחמה הקרה, ממש בראשיתה, ב-48. אחד מהדברים שמרתקים אותי בהשוואה בין השתיים, בין ז'בוטינסקי לבין ג'ורג' קנן, זה המתח הזה שבין פחד וייאוש מצד אחד, לבין תקווה, תקווה מצד אחר. במידה מסוימת נראה שיש הרבה מאוד ייאוש בכתבים של שניהם, אבל מנגד הם מציעים הרבה מאוד גם תקווה. הם מציעים הרבה מאוד תקווה, ולעיתים קרובות התקווה הזאת נוגעת לייאוש של הצד השני. כלומר, כיצד אנחנו גורמים לצד השני להתייאש, לאבד את התקווה, ומכאן יכולה לצמוח התקווה לנו, לצד שלנו, ואולי בכלל לאנושות כולה. אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת מדברים שג'ורג' קנן כתב. זה לקוח מתוך הזיכרונות של ג'ורג' קנן, אבל הדברים ניכרים היטב גם במאמר המכונן שהוא כתב ב-48 על מקורות הדוקטרינה הסובייטית. הוא כתב את זה, זה הייתה הטלגרמה הארוכה, מה שנקרא, The Long Telegram, שהוא העביר לוושינגטון, ואחר כך זה פורזם לכן בעילום שם מיסטר איקס ב-Foreign Affairs. לא ניכנס לפרטים הקטנים. מה היה העיקר של הרעיון שקנן הביא לארצות הברית כל כך הרבה שנים לאחר שז'בוטינסקי פרסם את קיר הברזל? במילה אחת, אני מניח שרבים מכם יודעים, החלה, containment. מה הדרך של ארצות הברית להתמודד עם האתגר הזה לאחר תום מלחמת העולם השנייה? לא לגמרי ברור לאן הסובייטים מתכוונים לקחת את הברית שהייתה בתקופת המלחמה, לפחות בשנים האחרונות שלה. והמסקנה של ג'ורג' קנן הייתה, תשמעו, אין מה לעשות. לא יעזור כלום. האידיאולוגיה הקומוניסטית שנמצאת בלב ליבה של תפיסת העולם הסובייטית, ובמקרה הספציפי גם אצל סטלין, אבל זה לא רק אצל סטלין, תדחוף פעם אחר פעם את הסובייטים לאימות עם ארצות הברית, לאימות עם המערב. מה המטרה שלנו בתור המערב? להכיל. להכיל את האיום הזה, לבנות, אם תרצו, קיר ברזל למולו. כן? מניח לרגע מקיר הברזל למסך הברזל שנפל באירופה. המטרה שלנו זה להכיל את האיום הזה. למנוע עד כמה שניתן מהסובייטים להשתלט על מה שהכי חשוב לנו. גיאוגרפית אמר קנן, זה בעיקר מערב אירופה, כמובן צפון אמריקה, ונקודות אסטרטגיות נוספות. בעיקר הוא דיבר על יפן. לא הרבה מעבר לזה. הוא לא היה הולך למה שארצות הברית עשה, לא בקוריאה ולא בווייטנאם. זה מבחינה גיאוגרפית. אבל יותר מעניין מבחינתי, כמי שמתמקד בשאלות של מוסר ציבורי, עד כמה ג'ורג' קנן, שרבים מייחסים אליו תכונות של ריאליסט מובהק, וביחבל הרבה פעמים עושים את ההבחנה הקלאסית הזאת, בין ריאליזם לאידיאליזם,
כמה קנן, הריאליסט המושבע, מקדיש הרבה מאוד מאותו מאמר מכונן כדי לדבר על מה? על המוסר, על המוסר של המערב, על המוסר האמריקני, על המוסר הליברלי, והצורך של המערב להיות נאמן לעצמו. קודם כל להיות נאמן לעצמו. כי נכון, צריך להכיל את הסובייטים, אבל הניצחון יובטח, התקווה היא אפשרית אם אנחנו נשאר נאמנים לערכים שלנו. אם אנחנו נוותר על הערכים שלנו, אז יהיה ההפסד הגדול ביותר. אם נהיה נאמנים לערכים שלנו, בסופו של דבר הסובייטים יתפכחו. ואפשר יהיה להגיע לדו-קיום אמיתי, ואולי אפילו בסופו של דבר נראה את הקריסה של ברית המועצות, לא של העם הסובייטי עצמו. הוא מדבר בצורה מאוד מאוד בולטת על הערכים, ואגב, בהקשר הזה, אני לא רוצה להקריא את כל הציטוט הארוך הזה, אני אביא רק חלק אחד, הוא מדבר על מה שהמערב עשה בתקופת מלחמת העולם השנייה. If the Western world was really going to make a pretense of a higher moral departure point, of greater sympathy and understanding for the human being as God made him, as expressed not only in himself, but in the things he had wrought and cared about, then it had to learn to fight its wars morally as well as militarily, or not fight them at all, for moral principles were a part of its strength. אני חושב שבמידה רבה ז'בוטינסקי, כמו ששמענו בדברים הקודמים, היה מסכים לפרסקיפ, למרשם הזה. אני חשבתי לדבר על היינץ דילמה, אפרופו, לפעמים אפשר לראות בשיח של ז'בוטינסקי מה שהיום היה נתפס כסוג של קולוניאליזם. אנחנו מדברים על העם המפגר, העם הערבי החי, אבל המפגר, וקשה לאוזן מערבית, קל וחומר ליברלית של היום, להקשיב לדברים הללו. אבל אני מציע לפחות בקריאה שלי את הכתבים של ז'בוטינסקי, דרך ההדשה המוסרית, להבין שבין השאר הוא מכוון כאן להתפתחות מוסרית, וכמו שרבים מחוקרי במדעי החברה מדברים על התפתחות אנושית מוסרית, אני חושב שנכון שגם אנחנו נתייחס לדברים. בני אדם לא נולדים עם חוש מוסרי שנותר נייח, הוא משתנה כל הזמן, הוא מתפתח כל הזמן. ואחת מהשאלות המרתקות בעיניי, כיצד החוש המוסרי של ציבורים שלמים, של עמים, משתנים לאורך השנים. אפרופו הדגש המוסרי אצל ז'בוטינסקי, השיר הזה, מצאתי אותו אצל דברים יפים שאריה הביא, ואני רוצה להקריא אותו, כי אני חושב שהוא תופס יפה מאוד, חלק לפחות מהמתח הערכי שניצב לנגד עיניו של ז'בוטינסקי, אפרופו תנועת החירות, שאם אינני טועה נולדה ב-48, נכון? השם עצמו לא ניתן עוד בתקופתו של ז'בוטינסקי עצמו. אוקיי. אוקיי. וכך השיר. בילדות תמיד נהגתי בגדולים להתגרות. ברוחי מרדן מטבע נגד רסן וגדרות. אז ברטט התפללתי לאלה ושמה חירות, נהר איני לוח קודש, שחוקך עליו חרות. והראתני על הלוח הוא קצר וכלל גדול. כל אדם חופשי בכל הוא. אף לרעוב מחוסר כל. אז פנה ליבי לעורף, אף קיצר היה לו צער, ומלצה מלכה אחרת הנקראת בשם מוסר. ואני לפחות כאקזיסטנציאליסט מוצא לך חדים מובהקים לדברים שאלבר קאמי כתב על האדם המורד והצורך שלנו לגלם באישיותנו וגם במרחב הציבורי את השילוב שבין חופש לבין סולידריות לבין אחריות חברתית, ותפקיד המוסר כאן הוא מכריע. הבאנו הרבה מהציטוטים של ז'בוטינסקי, אני לא חושב שיש טעם לחזור שוב על כולם, ולחלקכם אולי גם יש את המאמר שהתפסתי. נקודה אחת שהייתי מדגיש בקיר הברזל, לא במאמר ההמשך על המוסר של קיר הברזל, היא נקודת התקווה. כן? ההסכם יתאפשר כאשר לערבים לא תהיה תקווה, כאשר בקיר הברזל נסתמה כל פרצה. רק מתוך אובדן התקווה הפוליטית, הגאה האסטרטגית שלהם, אנחנו יכולים להצמיח את התקווה שלנו. למה? לסוג של איזשהו דו-קיום. אני מאמין ומקווה שאז נוכל, זו שוב התקווה, שאז נוכל לתת להם ערובות כאלה שתרגענו אותם, בשני עמים יוכלו לחיות זה בצד זה בשלום ומתוך יחסי הגינות. ומכאן למוסר של קיר הברזל, וז'בוטינסקי מדגיש שוב ושוב את החשיבות של המוסר, להבנה שלנו את הפוליטיקה ואת הצורך שלנו להתמודד עם השאלה הערבית. כאן אנחנו מדברים על אמת קדושה, אני לא מכיר כזב קדוש. וזה העיקר, אנחנו צריכים להתכוונן לעקרונות שאמורים להנחות אותנו באופן אתי. בעיני הדברים מהדהדים במידה מסוימת, ואני לא רוצה להעמיק, אין לנו יותר מדי זמן, עם קו התיחום של בובר, לכאורה בצד השני לגמרי של המפה הפוליטית, ובכל זאת אני חושב שהתאמת האידאל הזה של הרע במיעוטו, לעשות ככל שרק ניתן את העוול המינימלי לצד השני, כזה שיוכל לספק לך את הצדק האיתן, קודם כל לקיום שלך.
ובואו נעבור עכשיו לטקסט עצמו של המוסר של קיר הברזל, כמה נקודות עיקריות בעיניים. דברים שבחלקם אריה כבר הדגיש. ראשית, כנגד מה הוא יוצא? כנגד הטענה שאם קיים בעולם עם מחוסר מולדת, אסור לו אפילו לחלום על בית לאומי, כי החלום עצמו הוא בלתי מוסרי. מוסר כזה אומר לנו ז'בוטינסקי, מקומו אצל הקניבלים. וכמו שאמר לנו אריה, טענתו של ז'בוטינסקי הייתה שהפקעת חבל ארץ מעם בעל אחוזות גדולות, הווה אומר, העם הערבי, לא העם הפלסטיני, כי אם חושבים על העם הפלסטיני, יש לנו פה בעיה, נגיע לזה, כדי להכין בית לעם נב ונד, משמע, העם היהודי, מעשה של צדק הוא. נקודת מפתח אצל ז'בוטינסקי מבחינה מוסרית הייתה עיקרון ההגדרה העצמית. עיקרון שנולד עוד באמצע המאה ה-19, אבל הפך להיות דומיננטי יותר ויותר בשיח הפוליטי הבינלאומי בעקבות וודרו ווילסון. 1917 ואילך, עיקרון ההגדרה העצמית שהיה אמור להיות חלק מהצ'רטר של חבר הלאומים שהוקם בשעתו, לא היה, אבל עדיין הפך להיות מטבע עובר לסוחר, לפוליטיקאי לפחות. בתקופה שבין שתי מלחמות העולם, אגב צריך לומר, נעשה בו שימוש נורא. אין מילה אחרת בעיניי, על ידי היטלר. היטלר השתמש שוב ושוב בזכות ההגדרה העצמית. מדוע? יש לנו גרמנים למשל באוסטריה, גרמנים בחבל הסודטים, זה צריך להיות חלק מהשטח שלנו. והדגש של ז'בוטינסקי היה, כן, זכות ההגדרה העצמית, שאותה הוא ראה כעיקרון מקודש. אבל הוא הדגיש, עיקרון ההגדרה העצמית מבוסס על הדדיות. וכאן המשפט המדהים הזה בעיניי, מדהים וגם טיפה מצמרר. אותו אדם המתהלך אי שם ברחוב, זכות לו לחיות רק בגלל זאת ורק באותה מידה, בה הוא מכיר בזכותי אני לחיות. אבל אם יש בדעתו להרגני, אין לו, לדעתי, כל זכות קיום. וכלל זה, שימו לב, חל גם על עמים. הכרה הדדית. הכרה הדדית כסוג של אבן ראשה, מוסרית, ליכולת שלנו להצדקק לזכות ההגדרה העצמית וממנה להצמיח סוג של איזשהו פתרון שאולי לפי התקווה של ז'בוטינסקי יכול להוביל לידי דו-קיום. אני חושב שזאת נקודה מכרעת, את זה ז'בוטינסקי. העובדה שאנחנו זקוקים להכרה הדדית, העובדה שזכות ההגדרה העצמית צריכה להיות נר לרגלינו, והעובדה ששניהם ביחד נותנים הצדקה מוסרית, אתית, לדוקטרינה, לאסטרטגיה של ההכלה, שאמורה בסופו של דבר, זה האופק, זו התקווה, להוביל לידי דו-קיום בשלום. כמה דברים מעניינים לפי דעתי שאמר ז'בוטינסקי על דו-לאומיות, זה במאמר אחר, אבל הדברים נקשרים לכך, והוא כותב שם שהוא מאז ומעולם היה חסיד של הרעיון הדו-לאומי, והלסינגפורס היא כמובן דוגמה מובהקת לכך, זה עוד בראשית המאה ה-20, והוא מקווה שאם תוקם מדינת ישראל, המדינה הראשונה שביום מן הימים יונהגו בה במלואם, דו-לאומיות, אולי רב-לאומיות, תהיה ארץ ישראל שלנו. כלומר, כשאנו היהודים נהפך לאדוניה, ואולם מדובר על קיר הברזל, מבחינת ז'בוטינסקי היה גם עיקרון ברזל. מדינה בעלת חוקה דו-לאומית או רב-לאומית, אך בעלת יתרון מספרי ברור של יסוד אתני אחד, מטבע הדברים תיתן להפך למדינת רוב-לאומית. והוא מסביר מדוע, בגלל הסיטואציה הבלתי נמנעת הזאת, ברגע שאתם מהווים רוב דמוגרפי במדינה מסוימת, רוב דמוגרפי אתני, לכן המדינה תלבש את הצביון המסוים הזה של אותה, של אותו רוב. זה בלתי נמנע, אומר לנו ז'בוטינסקי, אבל יש הבדל בין אם יקרה הדבר הזה כאשר מדובר במדינה יהודית, לבין אם יקרה הדבר כאשר מדובר במדינה שמלכתחילה היא דו-לאומית, שבה יש רוב ערבי. והשורה התחתונה שלו לניתוח הזה, שאתם יכולים לקרוא שם, והקוראים המהירים מבינינו, הסיכוי הלאומי, זאת השורה התחתונה, הסיכוי הלאומי הצפוי לערבים תחת רוב יהודי, יהיה בהיר יותר. הרבה יותר מן הסיכוי הלאומי הצפוי ליהודים במדינה שבה הרוב הוא ערבי. ומכאן הצו הדמוגרפי של ז'בוטינסקי, ואני חושב שאם אנחנו נסתכל בכתביו, הדמוגרפיה הייתה מבחינה מעשית. מבחינה מעשית, הייתה קו מנחה. צריכים לבסס כאן רוב יהודי. בעיניו כל הנקודה הזו שמדינה יהודית הייתה קצת רידנדת, קצת מיותר. ברגע שיש לך רוב יהודי, דה פקטו יש לך מדינה יהודית, והשאלה איך אתה מגיע למאזן הדמוגרפי הזה. ומכאן אנחנו צריכים לשאול את עצמנו, מה היה ז'בוטינסקי אומר באמת, אני חושב שאפשר לשאול את עצמנו, לפחות כאיזושהי קפיצת דמיון, לו היה רואה את הדמוגרפיה המתפוררת, אם תרצו, של העולם היהודי בעקבות השואה. ז'בוטינסקי ראה לנגד עיניו את הרזרבואר הזה, את המיליונים שעתידים להגיע, בעיקר מאירופה, אבל גם מהמזרח התיכון, ועתידים לבוא לארץ ישראל והם זקוקים לטריטוריה. בעיניי לפחות הדמוגרפיה של ז'בוטינסקי הייתה כפופה, הגיאוגרפיה הייתה כפופה לדמוגרפיה, ובמידה מסוימת, וראינו עדים לכך גם קודם לכן, בעיקרון הדמוקרטי. אז במשולש הזה של בין דמוגרפיה, גיאוגרפיה ודמוקרטיה, ודמוקרטיה, אני חושב שגיאוגרפיה לא הייתה בולטת. דמוגרפיה, ובמידה משמעותית, דמוקרטיה, היו תופסות מקום משמעותי יותר. לא שאני מזלזל בגיאוגרפיה, היא חשובה.
אבל בין שלוש הצלעות הללו, אני חושב שהדגש לא היה מונח עליה בעיניו של ז'בוטינסקי. טוב. כן. אני לא אשאל אתכם כבר לזהות בתמונה. טוב, זה קיר הברזל שבנימין נתניהו מדבר בו רבות, וכבר הבאנו בראשית הדברים את אחד מהמכתמים האחרונים שלו, ותיקן דברים מ-2013, אבל גם דברים עדכניים יותר. את זה הוא אמר בין השאר בהקשר של 20 השנה לרצח רבין. בימים אלה יש דיבורים, מה היה קורה אם אדם זה או אחר היה נשאר, זה לא רלוונטי. והוא ממשיך וקובע, שואלים אותי אם לעד נחיה על חרבנו, והתשובה היא כן. זאת התקווה. אחד מהאתגרים שלי בדיון בדוקטרינת קיר הברזל והאופן שבו היא התפתחה לפחות במוסר הציבורי שלנו, היא לנסות לראות איזה סוג של חיבור יש בין שתי הנקודות הללו. כמו שרמזתי בתחילת הדברים, אני חושב שיש יותר צרימה מאשר הלימה בין השניים, אבל כאשר כתבתי על קיר הברזל והתפרסמו כבר שני מאמרים שלי בנושא הזה, אני נסתם, אני לא אספיק את כל מה שיש לי לומר, תוכלו למצוא את זה שם. אני חושב ש... נוכל לראות כיצד הלכו ונשחקו, דיברנו על קורוזיה בתחילת הדברים, על החלודה שבקיר הברזל, אני חושב שנשחק לא מעט מהיסוד האתי של קיר הברזל, וזה משתקף בין השאר בדברים של נתניהו, שאני רואה בהם סימנים של מה שהזכרתי קודם, ה-bad faith, ההונאה העצמית, הכניעה לפטליזם ומהותנות, של אין ברירה, העולם כולו נגדנו, ולכן נגזר עלינו לחיות על חרבנו. בהתחשב במגבלות הזמן, מאחר שאני לא חושב שיש טעם להיכנס יותר מדי לרבדים התיאורטיים של הטענות שלי, אני אומר רק בקצרה שאחד מהדברים שניסיתי לעשות זה למפות בחינה השוואתית, פוליטית השוואתית, אם קיר הברזל משמש בין השאר כסוג של לגיטימציה למפעל הציוני ולהתמודדות שלו עם השאלה הערבית, אז אחת מהשאלות ששאלתי היא מה גורם לאתגרים כלפי הדוקטרינה הזאת, מה מאתגר מבחינה מוסרית את הדוקטרינה הזאת, ואני חושב שאפשר למצוא אתגרים שהם רעיוניים, אתגרים שהם מעשיים, אתגרים שהם פועלים בזירה הפנימית ואתגרים שהם חיצוניים. ובמפה הזאת ניסיתי לראות את היישום במקרה של הציונות ובמקרה של קיר הברזל, אז אקח בקצרה כמה דוגמאות. נקודה אחת, אתגר רעיוני שהוא פנימי, כן? Internal ו-ideational, רעיון ההגדרה העצמית. אז כמו שאמרנו, מבחינת ז'בוטינסקי, הפלסטינים לא היו עם נפרד. אבל מרגע שאתה מכיר בפלסטינים כעם נפרד, ואגב צריך לומר, בשנות ה-20, ה-30 וה-40, גם הפלסטינים עצמם לרוב לא תפסו את עצמם כעם נפרד. זה משהו שהתפתח מאוחר יותר, אני חוקר גם את הנקודה הזאת, ומבחינתי זאת לא טענה פוליטית מה שאני הולך להגיד עכשיו. במרחב הציבורי הפלסטיני, התפיסה שלהם את עצמם כשעב, כעם, התפתחה בצורה דרמטית רק בעקבות האינטיפאדה הראשונה, בשל שנות ה-80. אבל השאלה עולה, מה קורה כאשר אנחנו מזהים את הפלסטינים כעם נפרד? מה קורה עם זכות ההגדרה העצמית? וכאן, הציונים. מה קורה כאשר הציונות מתייחסת אל הציבור הגדול של הערבים בארץ ישראל הגדולה, ואומר, מדובר כאן בעם, בעם נפרד. אם מדובר כאן בעם נפרד, מגיע לו זכות ההגדרה העצמית, נקודה. על פי מה שז'בוטינסקי שטח. ואם אנחנו לא מעניקים את זכות ההגדרה העצמית, מכאן נפער איזשהו מתח, ביסוד הזה, הרעיוני הפנימי. נקודה נוספת, פנימית, שורה כבר למימד הפרקטי. כלומר, באיזה מידה אנחנו אכן עומדים בתבחין הזה של הרע במיעוטו, מבחינת מה שאנחנו עושים. האם אנחנו באמת לא גורמים יותר צדק ממה שאנחנו נאלצים לגרום כדי לשמור על חיינו הריבונים. במישור החיצוני, אם אנחנו מתמקדים בהיבט הרעיוני, אחת מהשאלות המאתגרות ביותר שאני חושב ששווה לעסוק בהן, היא באיזה מידה מאותגרת לא רק שליטתה של ישראל בשטחים, אלא עצם קיומה של ישראל כמדינה יהודית. מדובר רבות בשנים האחרונות על בעיית הלגיטימציה של ישראל. ולעיתים קרובות היא נקרכת בדיון באנטישמיות העולה, באירופה ובמקומות אחרים. אני לא מבטל את הדיון הזה בכלל. יש לו מקום רב. אבל אני חושב שמה שאנחנו שוכחים לעיתים קרובות, שהוא חלק מאיזושהי תמורה גדולה יותר שעוברת על המערב, ובעיקר באירופה, אבל אפשר לראות את זה גם בלא מעט קמפוסים ומקומות אחרים בארצות הברית. וגם בארץ אפשר לראות את זה, נכון. עכשיו, הדבר שאני מכוון אליו זה התפיסה שאתנו-לאומיות, הנקודה שאני מכוון אליה היא שהאתנו-לאומיות, התפיסה שישנם עמים אתנים, כגון העם היהודי, שתופס את עצמו במידה מסוימת כסוג של משפחה מורחבת, לא כגזע, אף שגם במילה הזאת נעשה שימוש לפני השואה, מדובר כאן על עם אתני, שאומר שבשם היותו עם, עם אתני,
מגיעה לו זכות ההגדרה עצמית הלאומית, מגיעה לו מדינה, מדינת לאום. הרעיון הזה הולך ומקועקע יותר ויותר במערב. בדור שניים האחרונים, פחות ופחות נכונות, אצל הליברליזם המערבי, להכיר בזכות ההגדרה העצמית, האתנו-לאומית, כמשהו שהוא מקובל, כמשהו שהוא ראוי, כמשהו שהוא רצוי. זכות ההגדרה העצמית הופכת להיות ליותר ויותר עיקרון שמונחה לעבר חברות שעברו קולוניאליזם אינטנסיבי, או שעכשיו עברו טראומה גדולה, כגון רצח עם. עכשיו, כן? למשל, המקרה של דרום סודן. ומהבחינה הזאת יש מדינת ישראל בעיה, בעיה של הצדקה. כיצד מדינת ישראל יכולה להצדיק את עצמה על בסיס עיקרון, כאשר היא מדברת בשם, בסופו של דבר, האתנו-לאומיות. וזאת בעיה שלא נפתרה, ואני חושב שהיא מגיעה גם לשורש משבר הלגיטימציה שעובר על המערב עצמו. ישראל מהבחינה הזאת היא סוג של מיקרו-קוסמוס לבעיה שהיא בעיניי הרבה יותר גדולה. אחרי שזמננו קצר, אני אעבור מאוד מאוד בקצרה על דברים. אני חושב שקו התיחום, אותו עיקרון של מזעור העוול, אפשר לראות אותו בכתבים של ציונים שונים, ביניהם גם מנהיגים. כאן אני מביא דברים משל דוד בן גוריון בעדות שהוא נתן בפני הוועדה של האום לענייני פלסטינה, והוא כותב בצורה מפורשת, תראו את המשפט האחרון, למי נשקפת סכנה גדולה יותר, למי נעשה פחות עוול ופחות אי צדק. אוקיי? זה התבחין המוסרי, זאת אבן הבוחן המוסרית שצריכה לשמש ולהיות נגד עינינו. אפרופו השוואה, מאוד בקצרה, השוואה בין דברים שנשא משה דיין בספד על קברו של רועי רוטברג, אני מניח שרבים מכם מכירים את הטקסט המכונן הזה מ-56, שימו לב מה הוא אומר בין השאר. ראשית הוא מבין את המצוקה של הערבים, בדומה אגב לאופן שבו ז'בוטינסקי תפס את הדברים, הוא מבין את המצוקה שלהם. ומה הוא כותב על רועי רוטברג? בסוף הדברים, הנער הבלונדי הצנום אשר הלך מתל אביב לבנות ביתו בשערי עזה להיות חומה. רועי, האור שבליבו עיוור את עיניו ולא ראה את ברק המאחלת. שימו לב מהו האור שמעוור ומחריש את אוזניו. הערגה לשלום. הערגה לשלום מחרישה את אוזניו ולא שמע את כל הרצח העורב. אני רוצה להעמיד אל מול הדברים החזקים האלה שאמר משה דיין, הספד אחר שנשא דוד גרוסמן לבנו אורי לאחר מלחמת לבנון השנייה. והוא בן השאר אמר, אבל אני למדתי מאורי שאפשר וצריך גם וגם. דבר על מוסר ומעשה. שאנחנו אכן צריכים לעמוד על נפשנו, שאלת ההישרדות, אבל לעמוד על נפשנו בשני המובנים. גם להתגונן, אבל גם להתעקש על נפשנו. להתעקש ולשמור עליה מכוח, מפני הכוח והחשיבה הפשטנית. ולעמוד על נפשנו מהבחינה הזאת, לדעתי, מהדהד בצורה פנטסטית. גם את הדברים שבעיני ז'בוטינסקי ואת הדברים שג'ורג' קנן, בדוגמה הראשונית שהבאתי קודם לכן, ניסו לומר לנו. יש איזושהי ליבה ערכית שאם אתה לא שומר עליה, המשמעות של הניצחון בשם ההישרדות, המשמעות הזאת הופכת להיות לדלה מאוד. כאן אני מבין כמה דברים ששוב, אני מניח הם מוכרים, שגולדה מאיר אמרה ויצחק שמיר אמר בשעתו סביב זכות ההגדרה העצמית של הפלסטינים. בעיני יצחק שמיר גם התייחס לשאלת ההגדרה העצמית, והוא אמר שהמדרה שלהם נשארה אותה מטרה, וכמובן לזרוק אותנו אל הים, גם אם אתה קורא לזה הגדרה עצמית, שהיא משחק מילים שמשגע את כל העולם. כשאני עוסק בהתגלגלות, את ההשתלשלות של הדיון המוסרי הציוני, בין השאר אני נזקק גם לדברים בשיח הציבורי הרחב יותר, למשל שירה. אני מניח שוב שחלקכם מכירים את השירים האלה שמציבים מראה אכזרית, אם תרצו, אל מול המשך השליטה של ישראל בשטחים, תחת הכותרת הגדולה של הכיבוש משחית. יש גם את השירים הללו. אני רוצה, שוב, בגלל הזמן ההולך וקצר, לקפוץ ישר, מכאן, אין גבולה. אני מחכה עדיין, יש ספר שכתבתי על הנושא הזה לפני שלוש שנים כבר. עד עכשיו הוא לא יצא לאור בעברית, בגלל חוק הסופרים והכל. מספרים לי אבל הוא יצא לאור מתישהו, ושם יש התייחסות יותר מעמיקה, בין השאר גם לטקסטים הללו. אני רציתי לקפוץ לאינתיפאדה השנייה, מכיוון שבעיניי המהפך הדרמטי ביותר מבחינה מוסרית התרחש כאן. באינתיפאדה הראשונה בציבור היהודי-ישראלי, וזה מוגן גם בשיח וגם בסקרי דעת קהל, היה חרד, היה מודאג, אבל במידה רבה היה מוכן גם לראות בפלסטינים כעם שעכשיו תובע את מה שהיהודים תבעו בשעתו, זכות ההגדרה העצמית. האינתיפאדה השנייה על רקע תהליך השלום שקרס, סימנה מפנה, ובעיני יותר ויותר, ואני לא אומר אם זה נכון או לא נכון לצורך העניין, אבל מבחינה אמפירית, יותר ויותר יהודים ישראלים הגיעו למסקנה שמה שהפלסטינים מבקשים איננו זכות הגדרה עצמית להם לצד מדינת ישראל, אלא כיקועה של מדינת ישראל כמדינת העם היהודי.
ומכאן צמחה כמובן הדרישה שכולנו מכירים, התחילה אותה אגב ציפי לבני ואחר כך אריק שרון וגם אולמרט, נתניהו רק תרגם אותה מחדש לסוג של מהלך פוליטי, התביעה מהפלסטינים להכיר בישראל כמדינה יהודית. זה לא היה עד אז, זה לא היה עד לשנות 2000, ואני חושב שזה בין השאר פועל יוצא שמה שראינו באינטיפאדה השנייה. אבל כאן אני מבקש לחדד את הפער העצום בין מה שז'בוטינסקי ניסה לטעון למה שאנחנו רואים כפועל יוצא של פוליטיקת ההכרה. ז'בוטינסקי לא אמר נדרוש מהם להכיר בנו, הוא אמר אנחנו נעמוד על שלנו, נעמוד על נפשנו אם תרצו, ובסוף ההכרה הזאת תגיע. התביעה האולטימטיבית מהפלסטינים שהם יכירו בנו ככאלה, אני חושב סותרת במידה מהותית את האתיקה של קיר הברזל. ייתכן שהיא מהלך אסטרטגי פוליטי, ייתכן שבאמת יש איזושהי כוונה שכך הפלסטינים יכירו בישראל כמדינה יהודית, אבל לפי דעתי, אם אנחנו מכוונים לאיזשהו יסוד מוסרי, זה לא יכול לבוא מתוך תביעה. זה צריך לבוא רק מתוך הידיינות, מתוך סוג של דיאלוג, וזה, ובכך אני אסיים, גם ז'בוטינסקי לא עסק. כלומר, גם בעיני ז'בוטינסקי וגם בעיני ממשיכי דרכו, וזה מעבר לממשיכי דרכו. הרעיון של דו-שיח ערכי עם הערבים כמעט ולא עמד על הפרק. אפילו ברית שלום. זה היה מאוד מאוד מעשי. דו-שיח מוסרי עם הערבים כמעט ולא עמד על הפרק. בין השם מתוך ההנחה, הם לא יכולים להיות ציונים. ומאחר שאנחנו צריכים שהם יהיו ציונים, לכאורה, כדי שהם יסכימו לתביעות המוסריות שלנו, אין מה לדון איתם מוסרי. אני חושב שיש בעייתיות עם הטענה הזאת, והיא מלווה אותנו מאז ועד היום. תודה. טוב, תודה רבה לשלושת המרצים. אני חושב הרצאות בהחלט שמשאירות הערות ותהיות. אז שאלה קצרצרה. אני רוצה רק אם בבקשה הערה קטנה, אם אפשר. הזכרת את קנן בהתחלה, קינן, קנן. אני מציע שבשיחה לאחר מכן, כי אנחנו כבר חמש דקות חרגנו מהזמן. אמרתי הערה, אני לא מבקש. לא, לא רצו. כמעט עכשיו.